אחד הנאומים הדוחים והמגילים ששמעתי בכנסת ישראל. יש שני סוגים של מניאק. למה אתה מדבר ככה? את לא תגידי לי לתת את זה עכשיו. קטי, חלאס יקטי. דבר אחד אפשר לומר לזכותה של הכנסת ה-23. היא כיהנה יותר זמן מאשר שתי קודמותיה. 9 חודשים של עימותים, מריבות, חוקים, רגעים מביכים וגם מצחיקים. לילה טוב, אני מחדש את הישיבה. מדהים לומר, אבל אני נמצא פה לבד בכנסת. למעט כמובן הגורמים המקצועיים, חברי הכנסת סיימו את עבודתם. מה לא היה בה הרבה, איך נאמר, פרלמנטריזם. אני לא חברה שלך, אל תגידי לי שקט. צאי בבקשה מהחדר. קדימה. ברור, כדי שתעשי פה מטפים. צאי מהחדר. לא תגידי לי לתת שקרי לי. ביי ביי. יותר מאי פעם הכל נראה אישי. בני, השעה כמעט 1:00 לפנות בוקר, התאריך 30 לספטמבר 2020. בעיניים אדומות, עייפות, אך נחושות, אני מקדישה לך נאום זה. קראת נאום באמת שקט, רגוע, נינוח לבנך הקטן, שהיה אחד הנאומים הדוחים והמגילים ששמעתי בכנסת ישראל. וזה אחד הנאומים הפרוגרמטיים שירשמו בפרוטוקול. יש שני סוגים של מניאק. שני סוגים. יש מניאק שיודע שהוא מניאק. כן, הוא יודע שהוא מניאק. ויש מניאק אחר, זה מניאק שיושב, אוכל, מעלה גירה כמו חזיר, ורק הם שם למעלה יודעים שהוא המניאק שלהם. למה אתה מדבר ככה? למה אתה מדבר ככה? למה אתה עולה פה שבוע אחרי שבוע? קורא לאנשים מניאק וחזיר ושקרן ו... למה? למה? מה זה משרת? לא רק במליאה. דיוני הקורונה בוועדות השונות הפכו לזירת התגוששות. הרבה מתח, שיקולים פוליטיים ואורחים שמצאו את עצמם באמצע. מה לפתוח צימרים? זה הרקם מולכות. פרופסור גרוטו, אני מבין אותך. אני מציג אותה כאן, יש לכם בעיה, תפזו לקבינט. תודה רבה. תודה רבה לך. למה אתה, אתה מבין? מה, רגע, ככה מתנהל? לא, הוא בא, רגע. מותר לנו להעיר לך, אדוני. היו גם רגעים אמיתיים בכנסת הקצרה הזו. כאשר למשל חבר הכנסת אופיר סופר מהציונות הדתית, דיבר על הלומי קרב. אני חושב שהדבר המרכזי, שאני לא יכול... שאני לא יכול להשאיר את הפצועים שלי כך, ועם האנרגיה הזאת שצהל ומפקדיו, משרד הביטחון, מדינת ישראל, כנסת ישראל, הריבון, לא מפקירה את פצועיה. ועוד רגע זכור, כשחברות כנסת שמעו עדות של אישה שסבלה מהתעללות מצד בעלה. בשבת ב7:00 בבוקר הוא לקח סכין קצבים ובא למיטה, ותקף אותי במיטה, העיר אותי ככה במכות ובחניקות. הילדה יצאה מהחדר, הצטרפה גם היא למיטה. המיטה הפכה להיות זירה שבה הילדה מנסה להשתחל לידיי ולהינצל ולהבין מה קורה לה, ואני מנסה להינצל מהחניקות. כשצרחתי הילדה, הילדה הוא גרר אותי למטבח במשיכות שיער. רגעי האחרונים של הכנסת ה-23 שיקפו יותר מכל את מצבה. נאום הפיליבסטר של חבר הכנסת יצחק פינדרוס מיהדות התורה. הוא דיבר ודיבר ודיבר, אבל לא הצליח למנוע את פיזור הכנסת. יסכם חבר הכנסת יצחק פינדרוס, ממלא מקום יו"ר ועדת הכנסת. הוא הביא את הספר, אולי זה סדר התפילה ליציאת נשמה? אתה בא ואומר כובש, אני כובש גם ביפו לשיטתך. מה ההבדל בכיבוש שלי ביפו לכיבוש שלי בשכם? אני מאמין בחוק הבינלאומי, זה... תודה רבה.